זה כמו סיכה לאוזן. זה ממש סיכה, כאילו יש לעשות אותו קונג ולא קינג. אני רוצה פעמון של כנסייה. קבל פעמון של בית דירות ברמת גן, איך זה? רק שטיינקרמן בעניין. רק שטיינקרמן ומעיין בעניין. אני מצטרף לאט לאט. זה לאינטרו, לא, כל הידע שלי כואבות מהיומיים האלה, בני זונות.